אנו מגישים רגעי קסם. שחקני טייבה במכנסיים השחורים פתחו את המשחק בתנופה רבה, ובדקה השמינית נגח ולרי קורלונצ'וק באומנות רבה מ-17 מטרים כדור שנדף במשקוף. מזל גדול היה כאן לבקו שוער ירושלים. בדקה 22 שלח קשנצב בהופעת בכורה בטייבה כדור ארוך לקורלונצ'וק. דודו דהן הכשיל את החלוץ המסוכן, ויצחק בן יצחק שרק לביתת עונשין מ-11 מטרים. עם בן יצחק הקפדן לא מתווכחים, גם כשלשריקה הכואבת נוסף כרטיס צהוב לירושלמי המכשיל. ועג'ת עודה קובע 1-0 לטייבה. בהמשך עוד תראו שעודה, הצוהל עכשיו, יעדיף לשכוח משחק זה כמה שיותר מהר. חלפו 9 דקות, בוגדן יושביאק, מספר 8, מתחיל במהלך המרשים, מסירה מצוינת לקורלונצ'וק שדוהר בין מפריע, מעביר עכשיו כדור מדוד, ויבגני קשנצב מפתיע שער בכורה שלו בטייבה, 2-0. יבגני קשנצב, ולרי קורלונצ'וק, מוטי יברבאום ושדי אבודיב, חוגגים עם רפיק חג'יחיה, ראש העיר. בהילוך החוזר קשה להתפעל מתפקוד הגנתה של הפועל ירושלים, שנראתה בדקות אלה חסרת אונים. בדקה ה-41 נפסקה ביתה חופשית לזכות הפועל ירושלים, מישל דיין מודד את הטווח, בודק את החומה, בועט בניחותה וכובש שער נפלא, עכשיו 2-1 לטייבה. לדיין, מוותיקי השחקנים בליגה יש הרבה מה להציע, אוהדי הקבוצה חוגגים ביציע, ואחד מהם מדגיש את שמחתו בצורה מגונה ומוזרה. לביתר ירושלים יש את איציק זוהר, הפועל ירושלים מתברכת במישל דיין. עברנו למחצית השנייה, רונן שוויג מתחיל במהלך, סלמן אמר מדייק עכשיו במסירה לאסי טובי. טובי מטייל בין 4 משחקני טייבה בן מפריע, מעביר כדור לשוויג שקובע 2-2 בדקה ה-47. הפתיחה המצוינת של הירושלמים במחצית השנייה מוחקת את עיתונה של טייבה במשחק עשיר באירועים שהתנהל בקצב מצוין. אסי טובי מכין לשוויג הזדמנות גדולה ו-2-2. זו הדקה ה-52, בעג'ת עודה שוגק את עירון, אסי טובי הכישרוני עט על המציאה, משקיב את דהן, שוער טייבה וקובע 3-2 להפועל ירושלים. זוכרים את עודה הצועל לאחר השער שכבש בפתיחת המשחק? מחמאות לאסי טובי על הערנות והזריזות. השער הזה גרם למריבות קשות של אוהדי טייבה בינם לבין עצמם. השוטרים הרגיעו את הרוחות. בגיל 36, ראיית המשחק של מישל דיין רק משתפרת. הנה המסירה המושלמת לאסי טובי. טובי משתה בבהג'ת עודה, רואה עכשיו את מוטי מנחם בא במרוצה, והנה בדקה 84, 4-2 להפועל ירושלים. בהילוך האיטי נוכל לראות מיד שהיה זה שער עצמי של המגן קרלוס מויה, שניסה למנוע ממוטי מנחם מגע עם הכדור וחבש את שערו הוא, שבת אגומה להפועל טייבה. הבחורים הוכיחו שיש להם אופי. לחזור ממצב כזה זה קשה מאוד מבחינה מנטלית. אני חושב שהגול של מישל דיין יחזיר אותנו למשחק, ואחר זה היה קשה לעצור אותנו. פשוט הם אוהבים לשחק ברחבה שלהם, ואחד השערים היו שחטפתי להם כדור והפקדתי את השער שלי. ידוע שבאג'ת עודה מנסה לשחק ברחבה שלו, ויוסי מזרחי כבר בהתחלה אמר לי לקחת את זה בחשבון, ועשיתי את זה.